רגע, אני אציג את זה קודם. מה העניינים חברים? אני קוראים לי רועי, אני חייזר מעולם הרוק אנד רול. ואצלנו בעולם שלנו אין את כל השטויות של העולם הזה, נעבוד וכל הזה. אנחנו רק כל היום רק מנגנים ועושים שיגועים, אוקיי? ואני, חוץ מזה שאני מאוד אוהב לשיר, אני גם מאוד אוהב לנגן גיטרה בס. מישהו יודע פה מה זה גיטרה בס? מה זה גיטרה בס? נכון, גיטרה עם ארבעה מיתרים, ומה ששונה בגיטרה הזאת היא שיש לה מיתרים מאוד מאוד עבים, וזה צליל מאוד מאוד נמוך, אני אראה לכם. ואני מה זה אוהב להגיד בגיטרה, אבל אני חולה על זה כי זה כזה נמוך ומרגיע. ממש כמו פיל. אני רואה פה עוד מישהו. מה קרה? יש שם איזה מישהו. מה אתה מנגן? התופים הוא מנגן, הוא אומר. טוב, נגן משהו, נראה מה אתה יודע לעשות, לא? כמעט כמוך, אני מנגן על גיטרה, אבל אתה יודע מה ההבדל? מה? אתם יודעים מה ההבדל בין הגיטרה שלי לגיטרה שלי?